ברוך השם, עכשיו אנחנו רואים הרבה מהקהילה ההודית. פעם שעברה ישבתי פה, היו הקווקזים. הלאה, היום פחות מלחיץ, אני אומר את האמת. השתבח שמו לעד. באמת, ישבתי מול הקווקזים, אמרתי טעות קטנה, ישר איזה שיפוט קווקזי לפנים. ההודי, מה תעשו? ריקוד, אני יודע. השתבח שמו לעד. אופקים, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם. נעשה ונצליח, הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור מאוד חשוב לי. שיעור שבאמת הכנתי אותו בלילות האחרונים. אני מדי שנה בתקופה הזאת של אחרי כניסת הצום עד צאת הצום, וכמה ימים אחרי זה לוקח פעם בשנה קצת חופשה, קצת חופש לראש, ככה ליישב את המוח, פחות טלפונים כמעט ובכלל לא, ככה יותר עם עצמי במקומות כאלה יפים במדינה, בארץ היפה שלנו. וברוך השם, עם כל הכבוד, אי אפשר בלי תורה. ודווקא כשאתה לומד בימים האלה, אתה מסתכל אחורה, אתה עושה חשבון נפש, אתה מבין כמה דברים אנחנו צריכים לשנות בעצמנו. תראו, מרגע שנכנס הצום של תשעה באב עד הצום של יום הכיפורים, אנחנו נמצאים בחודשיים ימים שלמים, ימים שבהם צריך לעשות הרבה הרבה חשבון נפש. וכשאני אומר הרבה חשבון נפש אופקים, אני מדבר על איפה אנחנו לא בסדר. אל תחפשו תמיד, שלומי, איפה מישהו אחר לא בסדר. זה החודשיים האלה למצוא, כי אם אנחנו נחפש נמצא, איפה אנחנו לא בסדר. כי צריך לדעת, אם היית מושלם ואני הייתי מושלם, לא היינו כאן. אם היינו שלמות הבריאה, לא היינו נמצאים כאן. אם אנחנו כאן, סימן שעדיין יש מה לתקן, יש מה לשפר, יש מה להוסיף, יש מה לאגור, יש מה לעשות יותר טוב. ואני רוצה להגיד לכם שאני תמיד אומר את זה בשיעורים שלי, החיים זה בית ספר. מה שאתה חושב שאתה גאון ויודע היום, מחר אתה מבין שאתמול היית טיפש. מה שהיום אתה פתאום מבין, אתה מבין שאתמול לא הבנת כלום. ככה זה כל החיים. והיום אני רוצה לגעת בנקודה שמאוד מתחזקת אצלי, אני מאוד משתדל להתחזק בה, אני מאוד משתדל גם לחזק אחרים בנקודה הזו. וזה בעצם לדבר על מה שהכי חשוב אצל הקדוש ברוך הוא. אני יודע שכולכם אוהבי תורה, יהודים טובים, צדיקים. במיוחד רוב הגברים שפה יושבים מולי מהקהילה ההודית, והמשפחות של משפחת טלקר והמשפחה של חדרי. אנחנו ברוך השם, זה לא פעם ראשונה שאני יושב כאן בשיעור לעילוי נשמתם. אני אחר כך אקריא את כל ההקדשות שיש. השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת חנוך בן רבקה וראובן טלקר, ויואב בן מלכה ואהרון חדרי, ובעזרת השם אחר כך אני אקריא את כל ההקדשות. אופקים, אני אומר את זה לאחרונה הרבה, אל תשפטו אנשים, אל תדונו בני אדם, אל תהיו השופט, כי יש שופט אחד והוא הקדוש ברוך הוא. מי שאל אותי, אמר לי, למה? אמרתי לו, תראה, אפילו בבית משפט רוצים לדעת מה הסיבה, מה הרקע, מתחשבים גם אפילו במה עבר הבן אדם לפני. לא מזמן היה רצח, וכשהגיעו לבית משפט, השופטת שאלה את הרוצחת או הרוצח, היא ראתה שיש רקע לא טוב שם, ו... בן אדם שבא מבית של ימללו אותו ויקו אותו, והשופט התחשב בזה במשפט. השופט אשכרה התחשב בזה במשפט. יש כאלה אפילו שאיבדו את הדעת שלהם, אז השופט פתר אותם מהמשפט שלהם. אני רוצה להגיד לכם שאם אנחנו רוצים אי פעם לעשות טוב אחד לשני, אם אנחנו רוצים לשמח באמת הקדוש ברוך הוא ולבנות את בית המקדש, אם אנחנו רוצים לקחת את השיעור של החיים, של מה שהכי שהקדוש ברוך הוא אוהב בעולם,
וזה להתעסק במצווה החשובה בעולם, זה בן אדם לחברו. והדבר הכי יקר בשמיים, זה לדון אחד את השני לכף זכות. זה לחפש אחד בשני את הזכות שבו. אתם יודעים, שאלו אותי, אם כיפור חל בשבת ותשעה באב חל בשבת, למה כיפור כן מתקיים ותשעה באב לא מתקיים? בשפה שלנו, אם תשעה באב נופל בשבת, אז אנחנו דוחים את תשעה באב. אבל אם כיפור חל בשבת, לא דוחים. יודעים את התשובה למה? החיות שלי, נשים, יודעות את התשובה למה? מה צדיק שלי? יום עצוב. זה סברה ראשונה, צדיק שלי. תשעה באב זה יום עצוב. יום הכיפורים זה לא יום עצוב. אנשים חושבים בחוץ, יום הכיפורים זה יום עצוב. זה לא נכון. ההפך, זה יום שמח. כי ביום הזה אני מוחה לכם על כל ההבנות שלכם, מכל חטאותכם ומכל השטויות שלכם, תתארו. זה יום שמח. מה? אדם הולך למקווה, הוא שמח. אישה טובלת במקווה, שמחה. גבר הולך למקווה, הוא שמח. וביום הזה אתה טובל במקווה של הקדוש ברוך הוא, אתה שמח. אז זה סברה ראשונה, שבת אסור להיות עצוב, לכן תשעה באב שחל בשבת, דוחים אותו, כי אסור להיות עצוב. הלאה, מה הסברה השנייה, מישהו יודע? יש הרבה ספרות, כן? נכון, כמו שאמר הצדיק, בתשעה באב מתאבלים ובוכים, ובשבת אסור להתאבל ולבכות. אפילו אבל, ככה מביא הלכה, בהלכות תבלות, אפילו אבל שחל עליו עכשיו השבת, אסור באבלות. אסור באבלות, או אסור לו להיות, אסור לו עכשיו לבכות. בשבת, אפילו אתה אבל אסור לבכות. שלומי צדיק שלי, אלעד, יודעים את התשובה? יודעים למה? יש תשובה אחת יפה מהגאונים שלנו הקדושים. הם אומרים את הסברה הזאת. אומרים, מה התכלית של כל יהודי בעולם? להביא את המשיח, להיות חלק בביאת משיח. שים חלקנו בתורתך וקרבנו לעבודתך. ותן חלקי, אבא, אני רוצה להיות חלק מהמשיח. בשביל להיות חלק מהמשיח, מה צריך לעשות? לאהוב או לסנוע? לאהוב. לעשות מצוות או עבירות? מצוות. לעשות חסד או להיות בדין? חסד. להיות רשע או צדיק? צדיק. בתשעה באב, מה אנחנו קוראים בקינות? איך? מה אנחנו שם קוראים? שאנחנו מתאבלים על החורבן, ובזכות הדמעות שלנו אנחנו רוצים שיהיה בנייה, נכון? זאת אומרת, אני בוכה על החורבן, אני אומר לקדוש ברוך הוא, אני יותר לא יחריב, אבא, אני יותר לא יעשה רע, אבא, אני יותר לא יתנהג כמו ילד רע, אבא, אני יותר לא יחיב, אבא, אני יותר לא ירמוס, אבא, אני יותר לא ידרוך, אבא, אני יותר לא אעשה דברים כאלה, אני לא אדרוך עליו ולא ארמוס אותו, ולא ולא ולא, אבא, אני ילד טוב. למה? כי שנחרב הבית, נחרב כי היינו שונאים, שנאת חינם, עשינו אחד לשני רע. לא פגמנו בשום מצווה עם השם, לא פגמנו. היינו צדיקים, חסידים, שומרי שבת, מניחי תפילין. איפה פגמנו? אדם לחברו. על מה נחרב הבית? ששננו אחד את השני. אני בוכה בקינות בתשעה באב, על החורבן, ומה אני מכוון? שבזכות הדמעות שלי ייבנה הבית. אומרים רבותינו, האם מותר לבנות בשבת? אסור. אסור לבנות בשבת. לכן את צום תשעה באב דוחים, כי בנייה היא חלק מלמתת מלאכות האסורות בשבת. שתבינו, כל הרצון של הקדוש ברוך הוא שנבנה. איך בונים? בזה שמכבדים אחד את השני. בזה שדנים לקו זכות אחד את השני. בזה שמרחמים שלומי על זה על זה. בזה שדנים לקו זכות אחד את השני. תזכרו את זה. הכי קל לשפוט מישהו. רק תשאל שאלה. היית רוצה שככה ישפטו את הבן שלך? היית רוצה שככה ישפטו אותך? אתם יודעים מה אנשים עוברים בחיים האלה? אתם יודעים מה בן אדם עובר? אתם חושבים לרגע אחד לפני שאתם דנים מישהו, מה הוא עובר המסכן הזה? מה הוא עבר המסכן הזה? למה הוא מתנהג ככה? אתם חשבתם על זה פעם? אני לא אומר תצדיקו את המעשה הרע שהוא עשה, אבל האם פעם חשבתם, מסכן, איך הוא הגיע לזה? יש לי בחור שאני מכיר אותו, אני מבטיח לכם, שלומי, אם היה לו אבא, הוא לא היה מתנהג ככה. יש פה שני בחורים, אחד זה אח שלך, כן, חנוך זה אח שלך,
שיש לה, יש עוד אחים פה שלך, כן, שישאיר חמישה יתומים. יש פה את יואב, שישאיר יתומים. אתה יודע מה זה לגדול בלי אבא? אתה יודע מה זה לגדול בלי אבא? לפעמים בן אדם מגיע למצבים שאתה, אני לא אומר שהוא עושה בסדר, או להגיד על הלא בסדר שלו שהוא בסדר, לא. אבל תרחם עליו. יכול להיות שאין לו אבא. יכול להיות שהוא גדל בלי הכוונה. יש פה גברת בשיעור שלי, שברוך השם נשואה היום. ברוך השם נשואה, באושר ברוך השם. אני את הגברת הזאת מכיר מזה שהיא עוד ילדה. אני הכרתי אותה לפני 10 שנים במוסקבה. היום ברוך השם היא עשתה עלייה, היא גרה כאן בישראל. מרתה הצדיקה. הילדה הזאת שיושבת כאן, היום ברוך השם מבינה עברית, ברוך השם. הילדה הזאת, אתם רואים את הבן שלי? היום הבן שלי, בעזרת השם, עוד מעט בן 20. הוא שהיה בן 11, הוא צילם שיעור שלי, אני עם 41 חום. טסתי מארץ למוסקבה. גמור, לא רועד בטיסה, שני הבנים שלי הקטנים היו איתי, כמו שאתם ראיתם פה שהוא צילם, הוא צילם אותי לפני 9 שנים בערך, בשיעור לעילוי נשמת ההורים שלה. אמא שלה, עליה השלום, נשרפה למוות. אבא שלה לא עמד בצער הזה שהוא תפס גופה שרופה. מהצער נפטר גם אבא שלה. 3 ילדים יתומים מגיל קטן מאבא ואמא. מישהו יכול לשפוט בן אדם, להגיד למה הוא מתנהג ככה, למה? בא לי מישהו, אמר לי איזה ילדותית. איזה אישה ילדותית, בת 33, כמו ילדה מטומטמת. אמרתי לו, למה אתה אומר עליה ככה? אני מכיר אותה. לא משנה באיזה סיטואציה זה היה. ילדה ילדותית, קטנה, אין לה מוח. אמרתי לו, צדיק, אם היית גודל בלי אמא, גם אתה היית ילדותית. אתה יודע למה ילדותית? אם מגיל 9 לא ראתה את אמא שלה. שלומי, אתה יודע מה נהיינו? כל היום שופטים את האחרים עורכי דינים של עצמנו. אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה? שנשפוט את עצמנו ונהיה עורכי דינים של אחרים. אנחנו כל היום לועסים אנשים. כל היום שופטים אותם. כל היום שופטים את המראה שלהם. כל היום שופטים את ההתנהגות שלהם. אולי תיקח אותו, תבין מה הבעיה שלו. אולי תתפוס אותו בצד, דבר איתו, תבין את הכאב שלו. הכי קל זה לשפוט. הכי קל זה לחרוץ גורלות. אני אומר לכם את זה על עצמי. אני מעיד על עצמי שבשנים האחרונות, במיוחד, עברתי כמה דברים בחיים שלי בשנים האחרונות שגרמו לי להסתכל על החיים היום אחרת, ואני יותר מאושר מזה. היום אני אומר לכם על הבשר שלי. אני עברתי ב6 שנים האחרונות, אני חושב את כל הניסיונות שאפשר להתנסות בהם בעולם. אם זה מצב כלכלי, ואם זה בבית, ואם זה. הכפשות ולשון הרע ותביעות ומה לא עברתי. וזה עשה לי בית ספר להבין שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני משהו. הקדוש ברוך הוא רוצה ממני משהו אחר. הקדוש ברוך הוא רוצה ממני שאני ידע להגיד את האמת, שאני יכאב לי, שאני אגיד, אבל שאני יודע שיש מקום וזמן ובאיזה צורה. כי לשפוט הכי קל. להשתלח על מישהו הכי קל. תדעו לכם, אחד הדברים שאני אומר את זה היום לעצמי, זה תמיד אל תשכח מאיפה באת. כי לפעמים מרוב שאתה קצת מתחזק, גם לחוזרים בתשובה אני אומר, לאלה שחוזרים בתשובה מתחזקים, אשריכם שאתם מתחזקים, חוזרים בתשובה, אשריכם, אין יותר שמח ממני. אבל גם שמתחזקים וחוזרים בתשובה, תזכרו, אל תשכחו מאיפה באתם. למה? לפעמים שוכחים מאיפה באנו. אז פתאום אבא נהיה כופר, ואמא נהיית כופרת, ואוכל של אבא לא כשר, ואוכל של אמא טמא, ופתאום זה גוי, וזה לא אסור לשמוע קידוש שלו, וזה... אני אומר לכם את האמת, זו לא יהדות. זו לא יהדות. יהדות זה לדעת לקבל את האחר. לדעת, גם אם אתה לא מקבל את מה שהוא אמר, תבין את הצד שלו, יש לו צד. הוא גדל במקום, הוא גדל בבית משוגעים. הוא גדל באיזה... אני ישבתי עם קיבוצניקים. הוא אומר לי, איך אתה יכול לשפוט אותי? אמרתי, אני לא שופט אותך.
אני אז איך, יודע איפה אני גדלתי? אני גדלתי במקום שבית כנסת פותחים רק ביום כיפור. והבית כנסת שלנו אומר, זה כמו חדר שינה של ילד הקטן שלי. 3.5 על 4.5 מטר. אין, היינו מתחיינים שיבואו מניין בכיפור. היינו מוציאים בן אדם שיבוא לעשות איתנו את התפילה בכיפור, ואחרי זה הלך לראות סרט ולאכול. אתה יכול לשפוט אותו? לכן תדעו לכם, דבר אחד. אומרת המשנה, הווה דן את כל האדם לקו זכות. אומר רבי נחמן, יש 3 אנשים, קשה לדון אותם לקו זכות. זה מי שמסית, מי שבעל מחלוקת. אם אתה רואה אנשים שכל היום מסיתים נגד התורה, אומר רבי נחמן, דע לך, גם את זה אפשר לדון לקו זכות. אבל יש מקום גם ששם הקו זכות ייגמר. למה הוא מסית? הוא כל היום מסית. הוא כל היום עושה רק ריבים ומחלוקות. כל היום הוא עושה, הרי בגלל מה נשרף הבית? על מחלוקות. על מה כל הצרות של העולם? מחלוקות. ריבים. 2 בתי כנסת במושב אחד, 2 בתי כנסת באיזה יישוב, 3 בתי כנסת באיזה מושב, כולם מסוכסכים זה עם זה. אם אתה הולך לשם, אתה בוגד. אם אתה הולך לשם, אתה לא גבר. שמה זה לא יהודים. שם, מה זה? מה זה זה? זה יהדות. מי צריך את התפילה שם? וואלה, אם ייפול שם טיל, הטיל הראשון שיפול ביישוב הזה, זה בבית כנסת ולא בבתים של אנשים. אומר השם, אני כבר פירקתי לא בית כנסת, בית מקדש פירקתי. על זה שהם ככה רבו אחד עם השני. הוא יותר צדיק, הוא פחות צדיק, הוא יותר טוב, שם יותר טוב, שם. תאר, דחילה, למה יש לך? כולה תפילה, אני לא מזלזל בתפילה, חס ושלום. אני לא מזלזל בתפילה. אבל מה? לאן אתה רוצה להגיע? בשביל זה שהוא מתפלל שם, והוא מתפלל שם, וזה עכשיו, ככה אתה מדבר? כאילו, מה אנחנו עושים פה? משחקי כבוד, איפה מתפללים יותר? בשביל מה אתה בא לבית כנסת? להראות שאתה באת לעשות וי? שהתפללתי? אתה בא לבית כנסת להתפלל. אתה בא לישראל, אתה בא לתפילה לבקש רפואה, לבקש ישועה, לבקש רחמים, לבקש משיח, לבקש כבץ, אבא, תוציא אותנו מהגלות שלנו, תכווץ אותנו, שסוף סוף נראה משיח, שנתקן את המידות שלנו. דעו לכם, אני רוצה שתיקחו את החלק הזה של השיעור עמוק עמוק בלב שלכם. תתחילו לראות באנשים יותר טוב. תתחילו להסתכל יותר טוב באנשים. כן, אני מודה על עצמי, אני מודה. פעם, בתחילת התשובה שלי, אורות, מה הם... ראינו בחורה הולכת לא צנוע, זה היה, אוי ואבוי, מה... אני אומר לכם את האמת, היום אני מרחם על הבחורה הזאת. אני לא אומר שלתבש לא צנוע זה נכון, חס ושלום, לא. לא הפכתי, לא, איך אומרים, לא צריך להפוך את האור שלנו, אנחנו יודעים שזו האמת. אבל היום שאני רואה אותה, אני מרחם עליה. אלעד, אני מרחם עליה. למה? לך תדע איך היא גדלה, איפה היא גדלה. לך תדע איזה מכות בבית היא קיבלה. לך תדע איזה השפלות בבית היא עברה. אתה יודע מה היא עברה? אתה יכול לשפוט אותה? אתה יכול לדון אותה? אומר הרב, פעמים רבות, ואפילו כולם הם, שדן בני אדם, לא דן אותם, אלא את עצמו דן. אתה דן את עצמך. אתה דן את עצמך. אתה הולך, אומר, מה זה זה? מה ככה? איך הגיע לזה? איך הגיע לזה? בושה, איזה בושה. איפה היה אבא שלה? יש לו 2 בנות. קטנות, מתוקות, צדיקות. נתקלתי בסיפור כזה לפני שבוע, לפני הצום. אבא אומר לי, אני, כל החיים נחלכתי על בנות של אחרים. הייתי רואה אותם נושרות מהדת, אומר, איך נשרו ככה? איך עזבו את הדת? איך גדלו בבית? כנראה שהיה שם בית, היה חרבודר בו בבית. כנראה שאבא שלה, כנראה... הוא אומר, כל הזמן שפטתי. אומר, אני, יש לי 5 ל-6 ילדים. 5-6 ילדים יש לי. 6 ילדים, מתוכם 2 בנות. הוא אומר, 2 הבנות שלי בגיל 17 עזבו את הדת, ובגיל 19 הבת שלי עברה לגור בתל אביב עם חברה. את מי אתה שופט, אומר השם? את מי אתה... אתה יכול לשפוט מישהו? מישהו פה יכול לשפוט מישהו? מישהו יכול להגיד על מישהו... אתה עברת מה שהיא עברה?
אתם יודעת מה היא עברה בדרך? אתם יודעים מה כל אחד עובר מאיתנו? אל תשפוט אנשים אף פעם. אתה לא יודע מה אנשים עוברים. לכן תדעו לכם, אף פעם, אף פעם בחיים שלכם אבל. קחו את זה יריית פתיחה לשיעור שלנו. אל תשפטו אנשים, אל תשפטו אנשים, אל תשפטו אנשים. לא, זו שיחה חשובה, כפרה עליך, זה עסקה של כמה מיליונים, כפרה עליך, זה עכשיו הזהב עולה, הוא חייב לשים איזה, כפרה עליך, חייב להשקיע, מה זה, זה. לכן קהל קדוש, לכן קהל, אתם רוצים, אני חייב לספר לכם משהו, פקים איזה קהל מתוק אתם. אלא תקשיב, אהוב שלי, אלעדוש, תקשיב, שלומי, שלומי, תקשיב, אבא והבן אני קורא לכם תמיד, תקשיב, תקשיב. תקשיבו, סיפור אמיתי, תקשיבו, תקשיבי. זהו? נסגרה עסקה כפרה עליך? כן. יופי, כפרה עליך, הצלחה. רק את החומש, פה יש פה אחד רוצה את החומש, 20% שם, אז תבוא. איזה מתוק אתה, איזה מתוק. אני תמיד מתוק. אה? אתה תמיד מתוק כפרה עליך. אתה, יש עליך דבש, אתה דבש כפרה. אני בוחרי. אתה בוחרי כפרה. אין עליכם הבוחרי, אין על הבוחרי, מה? טוב, אני אומר פעם, תגידי, בוחרי, אני אראה אותך בתור ראש פלו. נהייתי רעב, יש דבר שמולד. טוב, תקשיבו, תקשיבו. תקשיבו. אני, יום שישי לא הזה שעבר, בערך לפני שבועיים, מתקשר אליי בחור לארגון, רוצה לדבר איתי, אמרתי, תקשיב, על מה, וזה בוכה, בבקשה, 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 אני מתחנן, אני מתחנן, אני מתחנן לדבר איתך, עם הבחור שלי דיבר, אמרתי, זה מה, תעלה אותו על הקו. שלום, שלום, מה שלומך, מה נשמע, בסדר? אני שומע, בן אדם מבוגר, לא ילד קטן, אתה שומע, אתה שומע בקול של הבן אדם, אתה שומע. אמרתי לו, אבא, לבן כמה אתה? אמר לי, 58. אמרתי לו, בסדר, מה, מה? אמר לי, רבי, אני מבקש ממך, בבקשה, מתחנן אליך, תתפלל על הבנים שלי. מה קרה לבנים שלך? בבקשה, תתפלל, אני יש לי רק, שיהיו בריאים, יש לי ארבע ילדים, אומר לי, שיהיו בריאים, כולם אצלי בנים, אין לי בנות. אתה יכול בבקשה להתפלל לבנים שלי? מה קרה לבנים? מה, דבר. תראו מה זה, תראו מה זה הפה הזה. היה לי פה שיעור על מעלת השתיקה, ישבתי שם לפני שבועיים. אמרתי לו, מה, מה קרה? מה, דבר, דבר איתי, מה יש לבנים שלך? אומר לי, בן שלי הגדול, תראה מה זה, אומר לי, בן 38. בן שלי הקטן אומר, בן 23. אמרתי לו, ומה קרה לילדים שלך? הוא אומר, אני יש לי ארבעה בנים. אומר, שלושה בנים שלי התגרשו, אחד מהם פעמיים, השני הולך להתגרש פעם שנייה, והשלישי גרוש כבר פעם אחת. הוא אומר, והבן הרביעי שלי, תראה מה הוא אומר לי, הוא אומר, והבן הרביעי שלי, עכשיו, לא נוסרי, לא התחתן, היה חי עם מישהי 4 שנים מהצבא, בן 23. הוא אומר, ועכשיו הוא תפס אותה בוגדת בו, והוא נפל לדיפרסיה, יעני דיכאון, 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 והוא כל הזמן אומר לי, אבא, אני אמות, אבא, אני אמות, אבא, אני לא יכול, אני אמות. אני קודם כל ריחמתי עליו. אני אבא לילדים, עד הילדים. ואז אמרתי לו, אז שאלתי אותו, אתה בן 59, אמרת, כן, כן, 58. אמרתי, אני יכול לשאול אותך שאלה? באמת, חס ושלום, אני לא, אני מרחם עליך, אני לא יכול לעשות שום דבר, אני יכול רק להתפלל עליך, תביא לי שם, אני אתפלל. תקרא לילדים שלך אליי לשיעורים, אם צריך חיזוק, אני אחזק אותם. אני יכול לשאול אותך שאלה? אמר לי, בטח, רבי. אמרתי לו, תענה לי בכנות. באמת, אתה, אשתך, מישהו, אתם פעם דיברתם על זוגות אחרים שהתגרשו, או שאיחלתם להם שהתגרשו, התפללתם עליהם שהתגרשו, או שכאלה שהתגרשו, צחקתם עליהם, שפטתם אותם, דברים כאלה. היה?
ככה שאלתי אותו. למה אני אוהב ללמוד? לא לשפוט, ללמוד. הוא לא ענה לי. הוא לא ענה לי. אמרתי לו, אתה שומע אותי? אומר לי, אני שומע. אומר, היה, תזכר, אני רוצה לעזור לך. אומר לי, אני אגיד לך את האמת, רבי. אני בן אדם, יש לי פה מסריח. אני יש לי פה לא טוב. אמרתי לו, מה אתה אומר? אבל מה שעכשיו אמרתי לך, אומר לי, אני כל הזמן ככה. כל הזמן אני אומר, אלה התגרשו, אלה שהתגרשו ככה. כל הזמן אני שופט, הוא אומר. כל הזמן אני מאחל לא טוב לאנשים. אמרתי לו, תראה מה זה. בסוף זה נפל אצלך. אמא שלי לא... אה? הוא מודע לזה. כן. נכון. תדעי לך, אמא שלי לא דתייה. אמא שלי לא הולכת עם כיסוי ראש ולא עם חצאיות. ואמא שלי כל החיים אמרה לי, בחיים שלך שני דברים אל תעשה, אל תשפוט ואל תאחל רע לאף אחד. למה? ששופטים זה חוזר ושמאחלים זה חוזר כפליים. אל תאחל רע. תאחל רק טוב. יש לי זוג. זוג, תקשיב, שלומי. זוג נשוי כבר 9 שנים. האמא הייתה אצלי בשיעור בפתח תקווה. זוג נשוי 9 שנים. תקשיבו. האמא של הזוג, האמא של הילדה, הייתה אצלי בפתח תקווה בשיעור. אומרת לי, למה 9 שנים אין למה ללמוד? איפה אני יודע למה? אני מה, אני יודע, אני יודע חשבון לשמיים, למה? מי שיודע למה זה רק הקדוש ברוך הוא. אמרתי לה, אני יכול לשאול שאלה? את מתפללת על זוגות שלא יהיו להם ילדים? אומרת לי, אם אני שומעת, בטח. אמרתי, אז תדעי לך, כל המתפלל על חברו, נענה תחילה. ואת מה החידוש פה? שאם את מתפללת על זוג שאין להם ילדים, שיהיו להם ילדים, אולי לך יש כבר ילדים. אבל הקדוש ברוך הוא יענה לך בזה שאת לא תצטרכי להתפלל על הילדים שלך שלא חס ושלום יהיה להם. מה זה אומר? עכשיו אני מתפלל עליך שיהיה לך בית. אני כבר ברוך השם, יש לי בית. בסדר? אני מתפלל לך שיהיה לך בית, שלילדים שלך יהיה בית. אני מתפלל עליך בית. השם תן לו בית, השם תן לו בית. אומר הקדוש ברוך הוא, זה שהתפללת עליו שיהיה לו בית, אני אגרום לך שמחר על הילדים שלך לא תצטרך להתפלל. יהיה להם בלי התפילה שלך. למה? המתפלל לחברו נענה תחילה. ככה הסברתי לה. אמרה, הבנתי. אמרתי, עכשיו יש לי שאלה. את חס ושלום, את איחלת פעם לאיזה זוג שלא יהיה להם ילדים? כי מצד שני, מי שלמד את הגמרא הזאת אומר את הגמרא, כמו שכתוב בסנהדרין, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא שנאמר, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. מצד שני, אומרת הגמרא, המתפלל על חברו נענה תחילה, אבל המתפלל על חברו, מי שמתפלל על החבר שלו לרעה, נענה גם הוא תחילה. את פעם התפללת לאיזה זוג שהשם לא ייתן להם ילדים, או שאמרת לא מגיע שאין להם ילדים? התחילה לבכות. אמרתי, למה את בוכה? אומרת לי, לפני הרבה שנים, אח שלי, הקטן, האהוב שלי, אנחנו כמה אחים, אשתו בגדה בו, והתחתנה עם מישהו, ואני כל החיים שלי עד היום מתפללת שהשם לא ייתן לילדים איתו. אמרתי לה, מי את בכלל שתעשי את זה? תקשיבי לי טוב, תתפללי שלכולם יהיה טוב. תתפללי שיהיו לילדים. זה לא על חשבונך, ילדים לא את מביאה, השם מביא. פרנסה לא אתה מביא, השם מביא. מי אתה שתתפלל שלא יהיה לו? אומר הקדוש ברוך הוא, תפילות שלך לא יעזרו. אתה יודע מתי הם יעזרו? הם יעזרו רק לך. אם אני אראה אותך מתפלל לרעה של מישהו, אני אביא את הרעה לעצמך, עליך. אם אני אראה אותך מתפלל לטוב של מישהו, אני אביא את הטוב עליך. מפה אתה לומד שהתפילה שלך כנגד מישהו לא עוזרת, אלא התפילה שלך עוזרת רק לעצמך, לטוב או לרע. זה חידוש כזה, צריך לקפוץ עד השמיים, למרות שהתקרה נמוכה פה. מפה מה אתה לומד? תתפלל טוב על מישהו, יהיה לך טוב. תאחל טוב למישהו, יהיה לך טוב. תברך אנשים, יהיה לך מבורך. אל תאחל רע לאף אחד. למה הרע זה יחזור אליך? הרע חוזר.
לכן בשיעור הזה רציתי מאוד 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 לגעת בנקודה הזאת. אל תתפללו רע על אף אחד. אל תבקשו רע על אף אחד. אל תאכלו רע לאף אחד ואל תשפטו אף אחד. כי בארבעתם כל זה חוזר אלינו. כל זה חוזר אצלנו. כל זה חוזר בבית שלנו. אתה מחר הורס למישהו את השם שלו, יהרסו את השם שלך. אתה מחר פוגע בפרנסה של מישהו, יפגעו בפרנסה שלך צדיק שלי. אתה מחר פוגע באיזה בן של מישהו, מחר יפגעו גם בבן שלך צדיק. הקדוש ברוך הוא לא שוכח אף אחד. כמה צריך ההפך, לראות בטוב, להסתכל על אנשים קצת בטוב. קצת, אני מאמין בשיעור הזה, שאני מאמין שגם חנוך וגם יואב היו אנשים כאלה, שלא לא דיברו רע על אף אחד, לא עשו רע לאף אחד. איך אמרתי היום לאלון נחמי הסעוף שלי ממקסיקו, כשבאתי משיעור מקריית אונו, בחור בן 49, ככה, הלך מהמחלה הארורה הזאת. שני דברים הוא אמר לי עליו, אמר לי רבנו, שני דברים אני יכול להגיד לך לבחור הזה. שני דברים, הרב. הבן אדם הזה היה מברך את כולם, אוהב את כולם, אוהב צדיקים, אוהב קברי צדיקים, מאחל טוב לכולם, ולא עוזב אף פעם אף אחד. הוא אומר, הבת שלו גידל אותה מגיל קטן לבד, לא עזב אותה יום אחד. כמה צריך לרחם אחד על השני, כמה צריך להיות כזה? תגיד, אני אשאל אותך שאלה, מלברך מישהו יוצא רע? לא. מלאחל למישהו טוב יוצא רע? לא. מלהתפלל למישהו שיהיה לו טוב יוצא רע? מה אתה מחשבונך נותן, משלך נותן? אתה מבקש, הקדוש ברוך הוא, אני רוצה את הלב שלך שאתה כזה. ללכת לקברי צדיקים זרה? לאהוב צדיקים, כבד רבנים זרה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מבין שזה לא רע, אז למה אתה עושה את זה? זה אומר את המשנה, הווה דן את כל האדם לקו זכות. שאלו את הרב מקום, אמר לה, מה זה שנאת חינם? אמר להם, שנאת חינם זה 20 פעם עשית טוב למישהו? 20 פעם מישהו עשה לך טוב? זה שנאת חינם. 20 פעם מישהו עשה לך טוב? 20 פעם ביקשת ואמרו לך כן? 20 פעם ביקשת ואמרו לך אמן? 20 פעם היית צריך עזרה ועזרו לך? פעם אחת ביקשת ולא עשו לך? ואתה שונא אותו? ואתה מוחק אותו? אומר הקדוש ברוך הוא, זה שנאת חינם. בגללך נחרב הבית. למה? 20 פעם עשו למענך. 20 פעם עשו לך כן. 20 פעם ענו לך אמן. 20 פעם התפללו עליך. 20 פעם עשו למענך. פעם אחת לא הסתדר להם. זהו, אני מוחק אותו, הוא חסום. זהו, אני... זה כפיות טוב. זה אומר הקדוש, זה אומר הרבי קומנה. זה שנאת חינם. זה... זוכרים רק את הפעם אחת הרע. זוכרים רק את הרע. לא זוכרים את הטוב. זה שנאת חינם. יש לך סיבה לאהוב אותו ואתה שונא אותו. יש לך סיבה למחול לו ואתה לא מוחל לו. יש לך סיבה ואתה לא. זה שנאת חינם. אתה יכול לבוא, אני בא. אתה יכול לעזור לי, בטח. אתה יכול להביא לי, כן. זה כן. מה, אני צריך ככה, אין בעיה. 30 פעם אמרו לך כן. פעם אחת אמרו לך לא. פעם אחת אמרו לך אי אפשר. אין לי יותר. אין לך, אומר השם, זה שנאת חינם. אתה שוכח את מה שעשו לך. כפוי טובה. טלקר, תדעו לכם. לא שווה הדת שלנו, לא שווה התפילה שלנו, לא שווה היהדות שלנו, לא שווה הכיפה שלנו, לא שווים התפילין שלנו, לא שווה השבת שלנו, לא שווה הציצית שלנו, לא שווה שום דבר שלנו. אם אנחנו לא נתנהג אחד לשני בכבוד ונהיה בני אדם, אם לא נעשה כבוד אחד לשני, נזכור טוב אחד לשני, נחבק ונאהב אחד את השני, נעזור אחד לשני, נתפלל טוב אחד על השני, מה שווה כל היהדות הזאת?
יסוד היהדות, יסוד היהדות, את זה מלמד אברהם אבינו עליו השלום. יסוד היהדות זה מידות וחסד. אברהם אבינו החזיר שתי דורות בתשובה, שני דורות בתשובה, שני דורות. אתה יודע מה זה, עשרות שנים כולם חוזרים בתשובה מאברהם אבינו. הוא רוצה עכשיו קלה לבת שלו, לבן שלו. ממי, מאיפה, איפה הלך להביא קלה? מהבית כנסת? מהחוזרים בתשובה? הלך להביא קלה מחרן, מבית, מבתים של עובדי עבודה זרה. זה אומר, רבי יהודה החסיד. הוציאו קלה, רבקה, הוציאו אותה מבית בתואל. איך הוא אמר שבא אליו אליעזר עבד אברהם? פיניתי את הבית, פיניתי, אין פה צלם, אין פסלים, כנס. אמר אברהם אבינו, אני מעדיף ילדה לבן שלי, עם מידות טובות, שיש לה דרך ארץ, ויש לה חסדים, ואוהבת חסד, מאחת שתורה וצדיקה, וכאילו צדיקה, וכאילו מתפללת, וכאילו כיסוי ראש וחצאית, אבל יש לה פה מלוכלך, היא לא אוהבת לעשות חסד, ויש לה מידות רעות, אני לא רוצה את זה. כי דרך ארץ קדמה לתורה. להיות בן אדם עם חסד, להיות בן אדם שנותן את הלב שלו, להיות בן אדם שמוסר נפש על אחר, להיות בן אדם שמוכן לוותר על עצמו בשביל אחר. אני רואה את זה אצל החיילים שלנו כפר עליהם. הוא מוכן לקפוץ, לקפוץ לך על מטען, מוכן לקפוץ לך על רימון. אתם יודעים איזה דבר זה? אתה יודע איזה דבר זה שבחורצ'יק שיש לו בבית שלושה ילדים, אישה שמחכה לו, שכתבה לו בהודעה לפני זה, שבלעדיך אין לי חיים, אתה הלב שלי. הילדים אומרים לו, אבא, אני מחכה לך. הילדה אומרת לו, גדולה שלו, אבא, אני מחכה לך בבית, אבא, תבטיח לי שאתה חוזר. והוא מבטיח לך, אני חוזר. ואחרי 12 שעות בתוך עזה, יש רימון שהולך, הוא יודע, פה 12 חיילים הולכים להיפגע. הוא קופץ עם הגוף שלו לרימון ומתפוצץ. נזרקים לחיילים בשר שלו, חתיכות בשר שלו על הפנים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני כל כך אוהב את הרגעים האלה, למה אתם מגיעים שזה רק במלחמה? למה אתם לא נזרקים אחד על השני בבית כנסת? למה אתם לא נזרקים אחד על השני בבית? למה רק שזה בתוך מלחמה? למה, למה? אומר הקדוש ברוך הוא, במקום להיות שם גיבורים, אפשר גם שתהיו גיבורים בבית. יש לך אישה טובה, תפרגן. אני מכיר בן אדם, היה מפרגן לאשתו גם שלא מגיע לה. היא לא הייתה מנקה את הבית, היו מנקים הילדים שלה את הבית, וחמתה הייתה מנקה את הבית, והיו מבשלים לאוכל, והוא היה יושב ליד כולם, והיה אומר, איזה אוכל טעים עושה אשתי, ותודה רבה לאשתי, ואין כמו הידיים של אשתי. ולא היה מגיע לה, והיה אומר, אין כמו אשתי. שידיים יש לי אשתי, אני אוהבת אשתי, איזה אישה היא. ולא היה מגיע לה. ואני אומר, תראה מה זה. ויש נשים שמגיע להם והבעל לא אומר מילה. יש נשים תורחות, מבשלות, מכינות, שומרות על הילדים, לא מציקות לבעל, אוהבות, מה הוא רוצה הוא מקבל. בא הביתה תמיד מצוחצח. אם הוא רוצה לאכול, יש לו. אם הוא רוצה לצאת, זורמת. היום בדור שלנו, עם כל התסביכים שיש במוח, עם כל הבעיות נפש שיש היום, אני, חצי מדינה בחרדה, חצי שני בחולי נפש, המדינה, אנשים גמורים. היום יש לך אישה טובה, אמא מסורה לילדים שלך. אתה רוצה לצאת, בוא, רוצה לעשות, בוא, רוצה זה, בוא, מה שאתה רוצה. יושבים אנשים, אחד מחמיא לשני, כולם מחמיאים לכולם. ולאשתך הכי מגיע ואתה לא מדבר מילה, איזה בעל אתה? איזה בעל אתה? יש לך אישה טובה? קום! אנשים חושבים שלקום להגיד לאישה מילה טובה זה להיות סמרטוט. לא. להיות סמרטוט זה מתי שלאשתך מגיע מחמאות ואתה לא מחמיא לה. כי יש גברים שנותנים מחמאות לאישה שלא מגיע. על אחת כמה כמה מחמיאה, מגיע לה, תחמיא לה. בא לי עכשיו בחורה בוכה, אומרת לי, אני יושבת זוגות, יושבים אנשים, זה מחמיא לזאת, זה מחמיא לזאת, זה קונה לזאת, זה עושה לזאת. בעלי יושב, צוחק בצד, היא אומרת, אני נשבעת, לא עוזב את הילדים שלי, מסורה לילדים שלי, שומרת על הילדים שלי, תמיד הבית מצוחצח, נקי, הכל, הכל הוא מלך אצלי. יוצאים לאיזה מלון וצימר, אני אורז את המזוודות, הוא כלום, אני את האוטרו, אני עושה הכל, אני מרימה, אני הכל, הכל.
הוא רוצה משהו, יש לו, בא לו משהו, הכל. כולם מחמיאים, ואני יושבת בצד, אין מחמאה אחת. אני מרגישה כאילו אני אישה לא טובה. זה קונה לאשתו מתנה, זה קונה לאשתו מתנה. הוא כלום. מה? מה זה? זה צריך, בשביל זה שיעור תורה, צדיקה. בשביל זה שיעור תורה, לשמוע ולהשתפר. לשמוע ולהשתנות. בסופו של דבר, נכון, נכון. נכון, בסופו של דבר צריך, למה פה האחי, אבא והבן הקדושים, שלומי ואלעד, למה הם עשו פה שיעור? לא ליופי. כדי שניקח משהו מהשיעור הזה, אחד ייקח יותר לא לשפוט, ייקח אחד משהו יותר לא לאחל, אחד ייקח יותר לא להתפלל על רע של חברו, על טוב של חברו, ואחד אולי פה ייקח מהגברים, אולי לכם, הבנים שלכם, תלמדו את הילדים שלכם, את הבנים שלכם, תלמדו את הבנים שלכם, להחמיא לאישה, להרים לה. יש לך אישה, תרים לה, יש לך אישה טובה, תחמיא לה. במיוחד שמגיע לה מחמאות. אני אומר לכם שיש כאלה שלא מגיע לה ומחמיאים. מגיע לה, תחמיא לה. אתה יודע כמה כוח אתה נותן לאישה שלך? כמה אתה מראה לה שאתה מעריך אותה? אתה יודע, הנה, יש פה נשים יגידו לכם, אתם יודעים מה הן רוצות להרגיש תמיד? שאנחנו מעריכים אותם, זהו. תעריך אותי. לא ביקשתי ממך שאתה, רק אני רוצה לראות שאתה מעריך את מה שאני עושה. מה אתם חושבים? מה זה, זה אישה, זה רובוט? מה אישה זה, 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 מה זה, זה? טטריס? אישה זה רגש ונפש. אתה יכול לבנות אותה או לשבור אותה. כמה טיפש הגבר ששובר את אשתו. זאת, אם אתה שובר אותה, היא תהיה שבורה לילדים שלך. גבר ששובר את אשתו, הילדים יקבלו עם השבורה. זה מה שאתה רוצה? אתה יודע איזה כיף לילדים שיש להם אמא בריאה בבית? אבא ואמא מסתדרים בבית, איזה כיף זה. לכן אהובים שלי אופקים, קהל קדוש, קחו את השיעור הזה, קחו את השיעור הזה, לכו תלמדו את הנושא הזה. יותר ללמד קו זכות, יותר ללמוד איך אני מוצא קו זכות על הבן אדם, איך אני מוצא באדם הזה טוב, איך אני מוצא בו איזה נקודה טובה. אני לא מדבר אתכם להקצין עכשיו, ללכת ולהגיד על הרשעים הגמורים האלה שכל היום מסיתים נגדנו ומכרו אותנו בשביל אוקטובר ובגדו במדינה שלנו. אני לא מדבר עליהם, אין עליהם קו זכות. אלה מסיתים ומדיחים ואלה. אבל פה בינינו, במשפחות שלנו, בחברים בינינו, כמה צריך את הנושא הזה? אח שלך, כל יום הולדת של הילדים שלך בא. מתנות, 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 שלומי, מתנות. פעם אחת, אח שלך לא יכול לבוא. מה, הוא לא בא? הוא לא מכבד? אין לו כבוד? אני אמחק אותו? מה זה זה? אז הוא לא יכול לבוא. אני הבאתי מתנה, הוא גם מתנה לא שר. קרה לכם. אולי אתה יודע באיזה מצב הוא? במקום לשפוט אותו, למה לא שאלת אותו, אחי? איך המצב הכלכלי שלך? מה עובר עליך? אולי תגלה שהמצב שלו לא משהו, אולי תעזור לו? אז הוא לא הביא מתנה, מה קרה? זהו, מתנה אומרת שהוא אוהב? אני מכיר לשים אותי מתנה לאשתו $5,000 מתנה שרשרת יעלומים והוא בוגד בה. זה אומר שהוא אוהב? הוא פשוט רוצה להרגיע אותה שתמשיך להיות בשקט. אחרי השיעור הזה צריך להשתפר בזה, צריך להשתפר בזה. איך לשפוט יותר לקו זכות. איך יותר לאהוב אחד את השני. אתמול ישבנו כמה זוגות, ככה כמה חבר'ה שלנו ישבנו, ויש לנו זוג שאנחנו מכורים אליו, זוג שאנחנו מטורפים על הזוג הזה, אוהבים אותם ברמה שאחרי שאנחנו נפרדים מהם, כולם שם בוכים. כן? קשה הפרידה. והתחלנו ככה לדבר בינינו, מה עושים איתם? מה עושים? מה עושים למענם?
לנו יש ילדים, לכם יש ילדים, לכם יש ילדים. הזוג הזה 26 שנה בלי ילדים. 26 שנה בלי ילדים. היינו כמה ימים ביחד, בחופשה הזאת, ואחרי שאכלנו אתמול ככה וזה, הם נסו, אנשים כולם בכו, אנחנו הגברים גם היינו עם דמעות בעיניים, כי האישה אמרה לאנשים, שהיינו פה לא היה חסר לנו כלום, שהיינו פה לא הרגשנו בשום חוסר, שהיינו איתכם מיום שלישי, בשישה הימים האלה, הרגשנו שיש לנו הכל. הרגשנו שיש לנו הכל. אבל עכשיו שאנחנו עושים מכאן, אנחנו שוב חוזרים ללבד שלנו. שוב חוזרים לבדידות. חשב, מה עושים? אני חייב לספר לכם. היו שם שתי נשים. אחת מהן אמרה, אני מוכנה. תראו מה זה עם ישראל, איזה... איזה עם קדוש. הייתה שם אישה, באמצע שטיפת כלים הייתה. ככה אכלנו. תראו מה אמרה האישה. אמרה, אני מוכנה. אם הרב יביא לי יותר, אם יש יותר, אני מוכנה להביא ילד ולמסור להם אותו ביום הלידה. אני מוכנה למסור את הילד. מישהו יכול לשפוט אנשים? מישהו יכול לשפוט מישהו? יש לי בת קטנה בת 7 חודשים עוד מעט. כשהם היו אצלנו שתי לילות, הם לקחו את הילדה אליהם לחדר. שמו אותם ביניהם. לקחו את הילדה, שמו אותה בין שניהם. כל הלילה ליטפו אותה. אני בלילה עם אשתי, כל הלילה בכינו. בכינו. בכינו ביחד, אמרנו, הלוואי הקדוש ברוך הוא שזה יהיה מציאות, שהקדוש ברוך הוא ייתן שביניהם ישן הילד הקטן שלהם. זוג בני 46. חגגו יום הולדת שבוע שעבר. יוד באב, יוד ג' באב. מגיל 14 ביחד. 26 שנה נשואים, אין ילדים. איזה אושר היה להם, התינוקת ביניהם ישנה. אני ואשתי כל הלילה בכינו, בכינו. בכינו, אמרנו, הלוואי, הלוואי, יבוא יום שהם יעלו עם הילד שלהם למעלה, לישון למעלה עם הילד שלהם, שנשמע בכי של תינוקות מהחדר שלהם. לשמוע משפט, היה לנו כיף, איזה כיף שמח היה לנו. זה משפט שהקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע, שבגללך אומרים אותו. שבגללך אומרים ככה, איזה כיף היה לנו איתך. תודה שנתת, הבאת לנו, עשית, איזה כיף. אומר הקדוש ברוך הוא, כיף לי ממך עכשיו. עכשיו אני שמח בך. תעשית שיהיה שמח למישהו. עכשיו אני מבסוט עליך. עכשיו תודה רבה שנולדת. עכשיו תודה רבה שאתה כאן. שלומי, זה היהדות. זה היהדות, זו היהדות שלנו. נלמוד כף זכות על אנשים. זה מתוק שלי. בא לי ילד בן 19, 18 וחצי. רגע לפני צבא. בואו, אני אומר לכם את זה עם דמעות בעיניים. לא עשו לו בר מצווה שהיה בן 13. עשו לו עלייה לתורה, ואיזה דוד תרם לו בתפילין ב-1,100 שקל. לא עשו לו בר מצווה. איזה מתוק, איזה כיבוד אב יש לו, אימאלה. אימאלה. אימאלה, איזה כיבוד אב יש לו. הוא עכשיו הולך לצבא. נתגייס, אני חושב, שבוע שעבר. הוא בא לשיעורים שלי. כשאני מדבר על אבא, הוא בוכה. אתה יודע מה הוא אומר לי? הוא אומר לי, רבנו, אני יש לי אבא, אבל לצערי לא היה לי אבא. אתה יודע מה שאתה אומרת? הוא אומר, יש לי אבא, אבל אבא שלי, כל החיים היה מאמר. חובות משלם, זה. הוא אומר, אוכל אף פעם לא היה חסר לי.
וכל פעם אבא שלי היה בוכה, אומר לי, סליחה שאני לא יכול לתת לך. סליחה שאני לא יכול לקנות לך. סליחה שאני לא יכול להביא לך. סליחה שאני לא בבית הרבה. סליחה שאני אבא לא טוב, אבל אני אוהב אותך. יום אחד הלוואי אלוהים ייתן, אני אתן לך. סליחה שאני כזה אבא דפוק. סליחה שאני אבא לא אחראי. אומר, אני גדלתי שאבא שלי מגיל קטן, אומר לי, סליחה, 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 רק סליחה. הוא אומר, הכיף שלי הכי גדול היה בגיל 13. לכולם עשו בר מצווה באולם. אני, הבר מצווה שלי הייתה בית כנסת, דוד שלי קנה לי תפילין, ואז באיזה, בבית כנסת, באולם בית כנסת, עשו לי סעודה בקטנה, עם ככה דגים, חמוצים, ואבא שלי יושב בצד ובוכה. קרא, אמר לי, סליחה שככה זה, סליחה, סליחה. אמר לי, הרב, אני מתגייס לצבא. ואני חייב להגיד לך, אני מטורף על אבא שלי. אני מאוהב באבא שלי. אני מעריץ את אבא שלי. ואני יודע שמה שאבא שלו נתן לי, כי לא היה לו. יום יבוא, אני אשתחרר מהצבא, אני אעשה כמה עסקים, אני אעשה כמה שקלים. אומר, גם היום שאני עובד מלצר, איפה שאני עובד, אני קונה לאבא שלי, נותן לאבא שלי, והוא בוחר, אומר לי, למה מגיע לי? למה? לא נתתי לך כלום. אני אומר לו, אבא, נתת לי אהבה, נתת לי חיבוק, ביקשת ממני סליחה שלא היה לך לתת לי. תראה מה זה, איזה כף זכות של ילד על אבא שלו. אומר לו, ומה, אתה לא... אומר, אולי אכל... מה פתאום, הרב, מה פתאום, מה זה, מה זה, מה... הוא לא יכל, מה זה, אבא שלי? מה, הוא חייב לי משהו? אני כל פעם מחבק אותו, מטורף עליו, איזה ילד, איזה בחור. אתה מבין, שלומי? אם הוא היה בוחר לראות, אבא שלו עשה לי בר מצווה, אני צריך לקנות לעצמי אוטו, את הרישיון שעשיתי לבד. כל החיים היה חי במרמור, מרמור, ממורמר. היה רואה את אבא שלו כמו איזה זבל. אבל כי יש לו כף זכות, כי יש לו את המשנה הזאת באבות, אז הוא רואה באבא שלו מסכן, אני רוצה לעזור לאבא שלי. הוא רואה באבא שלו טוב. היום יש ילדים מקבלים הכל מההורים שלהם, הכל, הכל, הכל. מקבלים הכל, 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 הכל. מה זה הכל? Too much. ופעם אחת האבא לא יכל לתת. נו, זה אבא זה? זה אבא. זה שנאת חינם. זה אין כף זכות. זה רוע שיש היום בעולם. הילדים של היום, אין להם כבוד, לא רואים בעין טובה. לזה אני רוצה שנשתפר היום, אופקים אוהבים שלי. אני באתי אליכם מהצפון. במצטבר, ברוך השם, 3 שעות נסיעה. עוד עצרתי בקריית אונו. אני רוצה להגיד לכם שהשיעור הזה היה מאוד חשוב לי. מאוד מאוד חשוב לי. למה? כי אני מסתכל עלינו ביום-יום. אני רואה שאנחנו מתחזקים בקיפה יותר גדולה. אני רואה שאנחנו מתחזקים בציצית, עם תכלת, ברוך השם, משתבח שמונד. אני רואה שאנחנו מתחזקים יותר בלהכניס 10 דקות לפני השבת את השבת, ברוך השם, אני שמח. אני רואה ברוך השם שאנשים מתחזקות בשיעורים שלי, ברוך השם, אוספות השיער, בעוד בחצאות, ברוך השם, עד הקרסוליים, ברוך השם. זה כיף זה. ואני אומר לעצמי היום, משתבח שם הולד, ואיך את בבן אדם לחברו? איך את בהכרת הטוב? איך? מי פה מתפלל קבוע בתפילה? קבוע, קבוע. לא מפשפש ערבית בבית כנסת, תרימו לי יד. אתה צדיק שלי? שריך הצדיק שלי. אם אתה מפשפש ערבית בבית כנסת, איך אתה מרגיש? ואיך אתה מרגיש? קשה, לא. אני אומר לך, כל הכבוד לך, צדיק שלי. אסור פספס תפילות. אני מכיר אנשים מפספסים תפילת ערבית בבית כנסת, מפספסים מנחה, נופלים לדיכאון. אני חייב להגיד לך משהו. אתה יודע מה הבעיה שלנו? שאנחנו לא, לפעמים אנחנו מפספסים את המידות הטובות, אנחנו מצטערים על זה. אנחנו פוגעים במישהו ולא מרגישים שפספסנו. אנחנו דנים לקו חובה מישהו, ולא מרגישים שעשינו משהו רע. אבל העיקר לבוא בזמן לתפילה.
משתגע מזה. אין בעולם, תקשיב צדיק שלי, אין בעולם יותר יפה בשמיים, אין בעולם דבר יותר יפה אצל הקדוש ברוך הוא, אין בעולם דבר שהקדוש ברוך הוא יותר אוהב, מזה שאתה אוהב את מי שעומד מולך. את זה שאתה דן את החבר שלך לקו זכות. אתה מלמד עליו זכות. לכן קהל קדוש ואהוב שלי, אופקים, אני מבקש מכם רגע לפני שאנחנו יוצאים מכאן, רגע לפני שכל אחד ואחד יצא מכאן, אנשים מהצד שלהם, הגברים מהצד שלהם, לפני שנתפזר הביתה כל אחד לבית שלו, לחיים שלו, לחבילה שלו, אני מבקש ממכם, תרחמו אחד על השני. תנסו להבין את זה שעומד מולכם. אולי מה הוא עבר? אולי משהו עובר עליו? אולי הוא עבר משהו, אולי זה הוא הגיע לאן שהוא הגיע היום. אני אומר את זה גם לעצמי. יש דברים שאני לא מקבל. יש דברים שמישהו יעשה אותם, לא מקובל עליי. אני לא יכול להצדיק את מה שלא צודק. שלא נכשיר את השרץ. אבל אולי שנראה באנשים שטועים, קצת טוב בחיים. אולי נעזור להם. אולי נתקן אותם. אולי נאחל להם טוב. אולי יהיה להם יותר טוב. למחוק זה קל. לבנות זה קשה. אנחנו צריכים לבנות אחד את השני. אתם יודעים כמה זמן עמד הבית? אתם יודעים כמה זמן עמד הבית? 410, ואחר כך כמה 420, כן? הבדל ביניהם 70 שנה, כן? לא צריך לספר, אתם יודעים את זה, נכון? אתה יודע מה זה בית עומד 410 שנה? אתם יודעים בכמה זמן נחרב? בחמש שניות. מפה אתה לומד לבנות לוקח הרבה, לשמור לוקח הרבה. להרוס? חמש שניות. שלא נהיה כאלה שעושים אחד את השני בחמש שניות. שלא נהיה כאלה. זה מה שאני מבקש היום. נסתכל בעין טובה. אתה רואה בחורה לא התחתנה בגיל 39, אל תגיד, היא בררנית, את כולם היא פושלת, הפושל במומו פושל, משפטים שלנו. אז מה לעשות רבנו? תרחם עליה. לך תפקיע עליה. מסכנה לא התחתנה עדיין. מה, היא לא רוצה להתחתן? לא רוצה להתחתן. גם אתה צדיק שלי. השם ייתן לך זיווג השנה בעזרת השם. אמן, אמן, צדיק שלי, אתה בעזרת השם. השנה תתחתן, השנה. אתה יודע, אני רוצה לסיים, אבל אתה מתוק שלי, אתה לא... אני לפני כמה ימים, מישהו בישר אותי שאיזה זוג מתגרש. ולהתגרש זה גיהנום. אם יש גיהנום בעולם הזה, זה להתגרש. ושאני שמעתי שהם מתגרשים, הייתי עצוב. מאוד עצוב. אמרתי לילדים שלי, באתי ככה, אמרתי, אתה שמעת מי מתגרש? ומישהו אמר, מה נראה לו? שלא תעז להגיד בחיים, אולי הוא, אולי היא, אולי, אין אולי. אצלנו אומרים, צ'וז'אי הסימיה, תיום משפחה זרה, אל תיכנס. למה? אתה לא יודע מה קרה בין גבר לאישה, אתה בחיים לא יודע מה קרה. אתה לא יודע מה קרה, אתה לא תדע מה קרה, רק הקדוש ברוך הוא יודע מה קרה, והילדים בבית. צריך לכאוב ששומעים שיש גירושים, לבכות שיש גירושים. לא להגיד, הוא עשה, היא עשתה, הוא כזה, היא כזאת, אל תשפוט. למה מחר הגירושים האלה יפלו אצל הילדים שלך? חסר צרות? לא חסר. חסר בעיות? לא חסר. אל תביא על עצמך יותר מה שכבר יש. מה תעשה? סתום את הפה שלך, תראה בעין טובה, תדבר טוב, תגן על החבר שלך, תשלים לחבר שלך שחסר לו, תרחם. אבא רוצה שנרחם. זה מה שהשם רוצה. הכי קל להגיד על בחורה בחוץ שמתנהגת ככה, להגיד עליה את מה שהיא מתנהגת.
אתה צודק, היא מתנהגת לא יפה, היא מזלזלת בעצמה, היא לא מכובדת, היא מתנהגת כמו, אתה צודק. אתה צודק, הכי קל להגיד את זה. אתה יודע מה יותר קשה? להגיד כמה היא מסכנה. אתה יודע מה עוד יותר קשה? להתפלל עליה. אתה יודע מה עוד יותר קשה? לנסות לשנות אותה שהיא תהיה צדיקה כמו שאתה חושב שצריך להיות. אבל גם אנחנו לא עושים את מה שקשה ונכון. אנחנו לא עושים את זה. מה אנחנו עושים? ישר שופטים. ישר שופטים. אני פעם הייתי רואה אנשים הולכים למסיבת טבע וזה, אני הייתי, מה, עד היום אני בהלם, מה? ואני אומר לכם את האמת? אני אומר לכם את האמת, אני אומר לכם את האמת. נפגשתי עם בחור, נפגשתי עם בחור באחרי שיעור בחולון. אמר לי, הרב, אני אוהב אותך, אני שומע את השיעורים שלך, רק אותך אני שומע, אני מכור אליך. אבל אני כבר שבועיים לא שומע אותך, כי אתה דיברת על מסיבות טבע. אמרתי לו, חיים שלי, מה אני, מה אתה רוצה להגיד ש... לך כפרה עליך, מה אתה רוצה אני אגיד? לך, מצווה גדולה, מה אני אומר שאני אגיד? מצווה גדולה, קח לך סמים, מה כפרה עליך, מה אתה רוצה אני אגיד לך? כמה אני אגיד, באמת, מה אתה רוצה אני אגיד לך? מה אתה רוצה אני אגיד לך? מה, אני לא רוצה שתגיד לי הרב. אני רוצה שתבין שאני לא סתם מגיע לשם. שאני מגיע למסיבת טבע הזאת כי יש לי חוסרים, כי יש לי בעיות, כי יש לי יצרים, כי אני קצת חולה הרב. אני לא אומר שמה שאני שם זה נכון, אני לא אומר שזה שאני שם זה צודק, אני לא אומר שזה שאני שם אני צדיק הרב. אתה יודע, יש היום מסיבת טבע לחרדים, הוא אומר לי. יש היום מסיבת טבע בהפרדה. השם ידי. מה כן, שלא תלך כפרה עליך, לא? לא החיים שלי אתה כפרה עליך, לא. לא החיים שלי אתה כפרה עליך, אתה צדיק שלי אתה. אתה צדיק בתאור שלי אתה, קושקושון שלי אתה. אתה בוחרי כפר עליך, ארוחת בוקר שלך זה, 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 זה אושפלו, ארוחת צהריים שלך זה סמסי, ארוחת ערב שלך זה, זה גוש גוש, נכון? ככה, אני אתך כפר עליך, אתה. איזה בוחרי יש לו אסתם. אני קורא גם כפר עליך. איזה מתוק שלי, איזה, זה... האחים טלקר, תמיד שמזמין שיעור יוצא איזה משהו טוב. אני בא כפרה, תבוא גם אתה כפרה עליך, אה? זה אתה ש... אם פעם בא אני בא ואתה לא בא, אני לא מתחיל את השיעור בלי נדר בעזרת השם. אם אני אומר... לא, כפרה עליך, אני בטוח כפרה עליך. אם אני אמרתי משהו, אתה מקיים... אין גם לך כפרה עליך, יהיה לך זיווג השנה, אמן. עוד החודש, בוחרית ככה, בוחרית טובה ככה, דוכתר חונה, ככה, השתבח שם עולה, השתבח שם עולה. מה עם השפה? אותה שפה החיים שלי, בעברית כפרה עליך. אני חייב... כן, קרקז, וזה, השתבח שם עולה. כן, כפרה עליך. אין, צדיק, הוא צדיק, צדיק התמר יברח, תקשיב. כשהוא אמר לי את זה, מי שמכיר אותי יודע, אני לא עושה חשבון, אני... קפאתי במקום, אמרתי לו, מה? סיבות טבע בהפרדה, אמר לי, כן רבנו. אמרתי לו, ואתה הולך? אמר לי, אני רץ. אמרתי לו, למה חיים שלי? אומר לי, המקום הזה משחרר אותי מהבעיות שלי. אני גדלתי... עם אמא שהרביצה לי, עם אבא שעשה סמים מולי. אני גדלתי שהייתי מכור להימורים. המקום היחיד שמשחרר אותי זה המסיבה הזאת. אני הולך יומיים, אני חוזר חדש. אתם יודעים, אני קיבלתי על עצמי, אני מתחזק בדבר הזה. קיבלתי על עצמי, אני לא שופט אותו. לא יכול לשפוט אותו, למה? אני לא גדלתי כמוהו. אני גדלתי עם אמא שאוכל חום ואהבה, אבא שמפרנס בכבוד, בית, אבא מנהל בית ספר, מורה בבית ספר, אמא מכובדת. גדלתי בבית, לא חסר שום דבר, אבא שלי עובד גמר בעבודות, מביא כל מה... לא, אני גדלתי. אני יכול לשפוט אותו? לא יכול לשפוט אותו. חס ושלום. תענו לי כולכם. ואם זה היה הבן שלנו, היינו שופטים אותו? היינו מוחקים אותו? היינו מלכלכים עליו? אומר הקדוש ברוך הוא, וזה הבן שלי. שזה לא יהיה פחות מהבן שלך. זה הבן שלי. זה מה שאני רוצה, אני מתחזק בזה, אני אומר את האמת. אני, תודה צדיק שלי, תודה. כפרה עליך, טוב שאתה פה, כפרה עליך. רק לגבי העסקה, הבחורצ'יק הזה פה רוצה לדעת מה האחוזים, שהמניאק, הוא רצה ללכת הביתה מקודם כבר מזמן. הוא רצה ללכת הביתה, אבל אמר, לא, אני אסיים את השיעור, נראה מה קורה עם האחוזים שלי, כפרה עליך.
היה לו סיבה להישאר כמו איזה קושקושון, אתה איזה מוכר לי, אתה. כפרה אין. אתה מתוק, אתה השם ידיע, אתה מתוק, אין. רק למסיבת טבע אתה לא הולך, אני יודע, אני יודע. רק תראה, כשהתחתן נזמין אותך. מה חסר לך שלא, מה? אבל מנה בוכרית. מנה בוכרית, אה? ככה דג סלמון עם העגבניות, ככה, ויש את הבח ש... איזה רעב אני בגללך. תדע לך, אין, איפה? אתה יודע מה עשית לי? למצוא באופקים מסעדה בוכרית, איפה אני אמצא כפרה עליך? חמשה עשר וחצי כפרה עליך. יש לו בן שבע. עד שאני אגיע איזה כפרה על ידי אדם. איפה, סגור. סגור. הוא ירגיע אותי. אל תדאג, יש במבה בתחנת הדלק. אני אדאג, יש לי את האושפלו שלי, במבה וביסלי באיזה קערה באוטו, עם דיאט קולה, אני מסודר. אני מסודר, אשתו. רחמה, תודה רבה, חלפה. תודה רבה, ג'ון, תודה רבה. אני מאיר. אתה מאיר, ג'ון, מאיר, מאיר, איזה. רבי מאיר בעלי. רבי מאיר בעלי, כפרה, עלי ראה. אתם רואים בטיקטוק סרטונים אחר אותו במסיבת טבע. יאיי, מאיר הצדיק שלנו. איי. אופקים אהובים שלי, התחזקנו קצת? כן. התחזקנו? כן? כן. עוד קצת? איך? מה זה, אהבתי זה לשון עבר כפרה עליך. רגע, רגע, הרגליים של המצלמה, כן צדיק שלי. כן צדיק. אהבתי שאתה נתת לנו שיעור טוב. תודה צדיק שלי, תודה. מגיע לו כפיים למאיר. מגיע לו כפיים. תודה רבה מאיר. כל הזמן, אני אהיה פה כל הזמן. בעזרת השם. בעזרת השם. אופקים אהובים שלי, יש לי עוד משהו אחרון להגיד. אחרון. אבל לפני שאני אגיד אותו, בבקשה, כולכם תוציאו טלפון שנייה אחת. אם אפשר, בבקשה עמכם. אם אתם רוצים, כמו מאיר, לבוא לכל השיעורים שלי באופקים ובסביבה, בבקשה, כולכם תוציאו טלפונים. אני נותן לכם שני מספרים. אחד, זה מספר כדי לדעת שבפעם הראשונה שאני באופק, פעם הבאה שאני באופקים, אתם תדעו ראשונים. ומספר שני זה אם תרצו להזמין שיעור תורה לבית כנסת לבית, זה המספרים שנותן לכם. מספר ראשון לעדכונים הוא 050, מה שצריך לעשות זה לשמור באנשי קשר. אחרי ששמרתם את המספר באנשי קשר, כנסו לוואטסאפ, שלחו למספר הזה הודעה, צרפו אותי, את השם שלכם ועיר. בסדר? אז אני נותן לכם את המספר. אה? אם את רוצה לקבל עדכונים יומיומיים, אפשר לבקש, אבל מה שעכשיו אני אומר לכם לעשות, זה נטו להצטרפות, לקבלת עדכונים, רק לפי העיר שרשמתם. זאת אומרת, כשיהיה לי שיעור בעיר שנרשמתם, יגיע לכם הודעה שיש שיעור בעוד יום יומיים, שבוע, שבועיים או עוד כמה שעות, תקבלו הודעה פעם אחת. אז מי שרוצה להצטרף לעדכונים לדעת מתי יש שיעור בעיר שלו, המספר שהוא צריך לשמור זה 050-63-222, כן? 222-63. אני חוזר 050-63-222-63. לשמור את זה באנשי קשר בזיכרון, לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר יצרפו אתכם. מספר שני זה להזמנת שיעורים למי שרוצה להזמין לעילוי נשמת, לרפואת, להצלחת, לכל מה שאתם רוצים, לכל הקדשה. בכל נושא גם שאתבקש, או כמו היום, המשפחת טלקר סומכת עליי, ואני מקווה שלא הרזבתי בנושא שבחרתי, שהוא הכי היה נראה לי הכי קרוב לחנוך ויואב, שהיו כאלה אנשים כמו שדרשנו היום. אז מי שרוצה לשמור מספר להזמנת שיעורים, לחייג ולברר, 052-977-1033. להזמנת שיעורים אני חוזר, 052-977-1033. יש לנו תאריכים פנויים לעשרת ימי תשובה ולחודש אלול, תאריכים אחרונים פנויים. מי שרוצה בבית לעזור לנו, כי הרבה שיעורים שיהיו בחודש אב, סוף חודש אב, חודש אלול ועשרת ימי תשובה, רוב השיעורים לא מצולמים ולא מתועדים. מי שרוצה להשתתף ותבוא עליו הברכה בזה שנוכל לצלם ולתעד אותם ולהשתתף בהוצאה של זה, יכול להתקשר למספר שעכשיו נתתי. להזמנת שיעורים, אפשר גם בלי להזמין שיעור, רק להתקשר, לשאול מתי יש שיעור לא מצולם, אפילו מהבית להקדיש אותו למישהו, לעילוי נשמת מישהו בתאריך הזה או בכלל, באהבה גדולה אפשר להוסיף את זה, ובזכות אותם אנשים
נוסיף שהשיעור יהיה גם מצולם ומתועד, ולא רק ככה, שיעור שפשוט יישאר מול מאות אנשים, או עשרות, מאות, וזהו. אז מי שרוצה, המספר שנתתי, הוא גם למי שרוצה להשתתף, היה לנו צדיק אחד, עדיין צדיק, ועדיין נמצא, ועדיין קיים כפר עליו, לפני שנתיים או שלוש, הוא תרם לנו ל-40 שיעורי תורה, חודש אלול ועשרת ימי תשובה, 40 שיעורים שאין צילום ועריכה, נתן לנו שיהיה לנו 40 שיעורים. עשינו מרתון שיעורים, תקשיבו, עשינו מרתון שיעורים ב-40 יום, הקדוש ברוך הוא ידי, 80-90 שיעורים היה לנו, כל יום שניים, שלושה, לפעמים ארבעה, לפחות מהם 50 מצולמים, 40 מהם הוא תרם לנו. איזה איש. הלוואי הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו למישהו, שיתרום לנו, שיהיה לנו שיעורים, שכל יום, כל דבר, נושא חדש, נושא אחר, תוכן אחר, שאנשים יתחזקו, כי התורה היא מחזקת את כולנו. כן, צדיקה. אז יהיה לי דקה אחת אחרי השיעור, כי אני נוסע מכאן לצפון, יש לי נסיעה של 2:50, ובאהבה גדולה, דקה, באהבה. את דיברת איתי גם אחרי השיעור באר שבע, נכון? שני, צדיקה את. השם ישמור אותך, והשם יזכה אותך לתשובה שלמה. אני יודע בתוך הלב שלי, אני יודע, ממך, שאם יש משהו שאת רוצה, זה לחזור בתשובה שלמה. שהשם יזכה אותך לזה. אמן. וייתן לך כמו הלב הטוב שלך, אמן. אמן. קל קדוש, דבר אחרון, ואני יוצא. דבר אחד אחרון. אני את האבא והבן טלקר שהזמין אותי לכאן מכיר הרבה שנים. מאוד השיעורים שהזמין אותי לבאר שבע. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני רוצה שתדעו את זה. זה לא מובן מאליו. בדור שלנו, בזמנים שלנו, בתקופה שלנו, לארגן שיעורי תורה. אתם לא יודעים כמה בשמיים אהוב הערב הזה, מקודש הלילה הזה, ושמח הקדוש ברוך הוא במי שעושה את המעשה הזה. אין ולא יהיה משהו יותר יקר אצל אבא, משבא מישהו זר ודואג להחזיר לו את הבנים. קחו כאן כל אמא, כל אחות, כל חברה, שחס ושלום, אתם מכירים איזה שבוי בעזה, אתם מכירים איזה ילד שעזב את הבית שלו מרצון, אתם מכירים בת שנטשה את ההורים שלה וברחה. אם אתם מכירים אנשים כאלה, לכו תראו את הכאב של אנשים שמחכים שהבן שלהם יחזור, שהבת שלהם תדפוק בדלת, תגיד, הגעתי בחזרה. אתם יודעים מה זה לארגן שיעור תורה? זה לגרום לילדים של אבא להתקרב, לבוא, לדפוק בדלת, להיכנס ולחזור. זה מה שעושה כל יהודי שמארגן שיעור תורה. זה מה שעושה כל יהודי שעושה עוד שיעור תורה בישראל. הוא דואג שעוד לא ילד, עשרות ילדים, ידפקו בדלת של ההורים ויגידו, אבא, אני רוצה להתקרב. אבא, אני רוצה להיות יותר קרוב. אבא, אני רוצה להיכנס. אבא! אני רוצה לחזור. יש אחד חוזר ברגע, יש אחד לוקח לו זמן, יש אחד בתהליכים, אבל מכולם הקדוש ברוך הוא מבסוט. לכולם הקדוש ברוך הוא מחכה. ואתה יודע את מי הוא מחבק? את זה שדאג להחזיר אותם. היום זה מי שיזמין את השיעור הזה. מחר זה מי שיזמין את השיעור של מחר. שנהיה מאלה שמזמינים, מארגנים ודואגים שיחזרו עוד יהודים לאבא. את זה אבא הכי אוהב. שהילדים שלו חוזרים. לכן זה נקרא חוזרים בתשובה. תשובה מלשון לשוב. עבירה מלשון עובר. עברנו, עכשיו חוזרים. ישריכם שאתם מחזירים. אולי אתה טלקר, שלומי, לא מדבר. הבאת אותי לדבר. וכבר ידוע שגדול המעשה יותר מן העושה. אני עושה. אתה המעשה. אתה דאגת שאני אעשה. אם לא היית דואג, לא הייתי כאן היום. אשריך, אשרי הבן שלך. אשריכם, אשרי כולכם שבאתם. אני אוהב אתכם, תודה רבה. השיעור הזה כולו מוקדש לעילוי נשמת חנוך בן רבקה וראובן טלקר, ולעילוי נשמת יואב בן מלכה ואהרון חדרי. וכמו כן, את כל ההקדשות שיש כאן והן ארוכות, אני אקרא אחרי שאני אסיים את השיעור, ואני נקדיש אותם כמובן
לרפואה ופרנסה טובה ולכל מה שכתוב כאן, ללידה קלה, לכל מה שכתוב, נקדיש את השיעור הזה מיד אחרי שנסיים את השידור. אופקים אהובים שלי. האמת, הייתם נראים לי באופקים, אבל הגעתי מהר אליכם והיה לי תענוג איתכם. אני מודה לכם, תודה לכם שהגעתם, באתם. תודה רבה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.